אז זכינו אם כן, ארון, הארון, הכלי קיבול זה ההבנה שאני חצי לא מושלם, מפה אני רוצה להתחיל ללמוד כי אני לא מושלם אז אני בא ללמוד תורה, מכניסים לתוך הארון את הספר תורה והלוחות, אחרי שאתה כבר צובר ידיעות ואתה נהיה תלמיד חכם, יודע, שים כיסוי, האם זה השלב הסופי? ממש לא. ועשית שניים קרובים זהב. על הכיסוי יש דרגה מעל. אלון, מה יש מעל תורה, ידיעות, צניעות, כיסוי? יש משהו מעל זה. מעל הכיסוי יש עוד משהו. קרובים. מה זה קרובים? אומר רש"י, דמות פרצוף תינוק להם. תינוק ותינוקת. מה, מה, מה זה תינוק ותינוקת? השלב הבא, השלב הבא, רבותיי, אחרי שאתה עובד על צניעות, ענווה, עכשיו אנחנו מצפים ממך שתגיע להכרה ולהבנה שאתה... אתה מצד עצמך תינוק. נכון, יש לך זקן גדול. אתה כבר גדול. אתה כבר בן חמישים ושש, נכון. האמת שלי, שכל זה זה עטיפה. בתוכי, בפנים בפנים, ישנו ילד קטן, הלשלוש ופגיע. שאוהב תשומי, יחס ומילה טובה. אומרת התורה, ועשית שניים קרובים זהב. מעל הכיסוי הזה, תעלה שלב, תעלה, תעלה. שמה, שמה אני רוצה שאתה תפגוש. נא להכיר את התינוק שבתוכי. דוד המלך אמר את זה בתהילים בשיר המעלות, כגמול עלי אמו, כגמול עלי נפשי. דוד המלך אמר, אני מרגיש כמו תינוק על הידיים של אמא שלו. תינוק, תינוק שינק מאמא. כגמול. עכשיו גמרתי לנוק מאמא. ככה כגמול עלי נפשי, ככה הנפש שלי מרגישה, אני מחובר לתינוקיות שבי. נכון, אנחנו משחקים גברים ורציניים ואישיות, <laughs> אבל, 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 זה רק כיסוי. הבפנים שלי רוצה מילה טובה, רוצה יחס, רוצה, רוצה, רוצה את החברה, את התמיכה. אני בא לומר כאן נקודה מאוד מאוד רצינית. הרבה אנשים הולכים עם עצמם, בכוחנות, עם עצמם. הרבה הורים הולכים עם הילדים שלהם בכוחנות. הרבה, הרבה, הרבה בעלים הולכים עם הנשים שלהם בכוחנות. את לא תצאי מהבית! הבנת אותי או לא? גבר. ידידי היקר, אתה אולי הצלחת על המעטפת, אבל התינוק ששם נמצא בפנים נפגע עד עמקי כן נשמתו. והוא העיקר, הוא הגרעין. ואם פגעת בו, כל המעטפת אחר כך נפגעת. אפילו שכלפי חוץ אני נראה חזק. עזוב, עזוב, בבפנים שלי, אני תינוק. וכשמדברים אליי קשוח, זה גורם לי להתרחק ממך, זה גורם לי לסלוד, זה גורם לי לקחת מרחק ולהחליט שלא בא לי להיות איתך בקשר כי אתה מפחיד אותי. אתה מפחיד אותי. מי שמכיר את הרב עובדיה, זכר צדיק וקדוש לברכה, כשהיו באים אליו אנשים להגיד לו שלום ולקבל ברכה, הוא היה נותן... פיק. איזה סוג של טאק. ואנשים היו מחכים לקבל ממנו את הפליק הזה. מה הקטע? מה זה? מה זה הדבר הזה? תלחץ את היד, תהיה נורמלי. יש פה ילדו, אתה לא קולט שיש פה גם את החלק של הילד? ועם הילד אני צריך גם לתת לו את היחס, הוא העיקר. סוג של משחק, של שעשוע, של קירוב לבבות. כאן אני פונה לילד שבך, וזה הכי עמוק אם אתה רוצה לתפוס את הגרעין שבבן אדם, את הגרעין שבאשתך, תכוון לילד שבא, לילד שבו. העולם מדבר לשכל. אתה שומע? אתה מבין אותי? אהה, אני מבין, שומע, שומע, הבנתי. <אח> רשמי, רשמי, כאילו אנחנו מחשב, כאילו אנחנו מכונות. הילד שבפנים לא התחבר לסיפור.